טוב, הגעתי לכפר הצירה הזה. זקית מלאה שאספתי רק במקטע קצר מאוד. נמצא שם מעבר לזה שהשארתי שם. כל זה רק ניקיתי בקטע הזה, מה שרואים פה. צד הכביש, תראו מה שקורה פה. זה לא לכלוך שנזרק אתמול אחרי שיעני הקבלן של השקית הזאת מצאתי מלאה זבל, העברתי אותה לכאן, אני הולכת להשתמש בה להמשך. תסתכלו. מה שהולך פה. זמן נמצא פה בושה וחרפה, שום פיקוח, שום פיקוח של נתיבי ישראל על הקבלן שלנו. הנה הוא, יש כאן גם בקבוק, לא לוקחת, הדברים האלה כבדים. הנה בקבוק שבור, זה לא נזרק אתמול אחרי שיעני הם ניקו. זה לכלוך מזמן, פשוט לא ניקו. לא ניקו.